שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. היום זה מבחן על מבנה עשרוני. בואו נתחיל. כתבו במספרים. 200, 6 עשרות ו3 אחדות. אז ככה, 200 ועוד 6 עשרות ועוד 3 אחדות. וזה שווה. פה כתוב לי 200. 6 כפול 10 זה 60. 3 כפול 1 זה 3. ואם אני אחבר ביניהם, אני אקבל 263. נמשיך הלאה. אתם כבר ראיתם איך עשיתי את זה, אז תעשו, אתם יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה, ואת שני התרגילים הבאים לפתור בעצמכם. אז עכשיו, 500 ועוד 2 עשרות. 500 זה 500, 2 כפול 10 זה 20, 500 ועוד 20 זה 520. השלישי, 300 ועוד 7 אחדות. זה 300 ועוד 7, וזה שווה ל-307. מי אני? מספר הגדול ב-10 מ-562. אתם מוזמנים לעצור את ההקלטה ולנסות לפתור בעצמכם, תתכוננו ככה טוב, היטב היטב למבחן. אז זהו, 562, מספר הגדול ב-10, אז אני אוסיף לו 10, ובואו נראה, 2 ועוד 0 זה 2, 6 ועוד 1 זה 7, 572. התשובה היא 572. ועכשיו אני כאן, מספר הקטן ב-10 מ-954, אז ניקח 954 פחות 10, אתם רואים, יחידות מתחת ליחידות, עשרות מתחת לעשרות, ו-4 פחות 0 זה 4, 5 פחות 1 זה 4, ו-9, 944. זאת התשובה. אני כאן, מספר הקטן ב-100 מ-750, אז ניקח את 750, נפחית ממנו 100, ונקבל 650. אז התשובה היא 650. ואחרון חביב, מספר הגדול ב-100 מ-30. זה אומר 30 ועוד 100. מי יודע כמה זה? נכון, 130. זאת התשובה שלנו, ואנחנו סיימנו את המבחן, ולהתראות בשיעור הבא.